אגב, יש לנו היום טיול לאן? ברודוס, לאיזה שהוא טיול רגלי? סיור רגלי, נכון. סיור רגלי. שנייה, בוא נראה. מתי הם מגיעים לרודוס? בשלוש וחצי. אתה זוכר? כל הכבוד לך. רשום, מה זה זוכר? איפה? הנה, פה רשום. יפה. זמן אגם ישוע, גם רשום בהזמנה של זמן את הכרטיס. אוקיי. מגיעים שלוש וחצי. טוב, אני סוגר, נמשיך את זה אחרי זה. אין בעיה. שעה 9:30 בבוקר, בואו נראה קצת את הנוף מהחדר, מה קורה פה. חוץ מהרוח שחזקה משום המזג האוויר סוער לים, נראה קצת. ממש, ממש יפה וכיף. נפנה למעלה, למטה, נעשה סיור. איך קוראים לך? שמעון. איפה אמרת? תן לנו את האזור. עד הסוף. אני הייתי באר שבעי, עברתי מושב גילה. איפה זה? שם בעלי תימנות, אתה לא זוכר. לא, הייתי שם, ישבתי פעם שם. איפה בתי מלון? בבאר שבע? איפה זה? לא, בקריות. חיפה, באזור חיפה. אוקיי. הוא גר שם באיזה מושב גם כן. יכול שיהיה מוסד, אם שם הכל לא סגור. במלון, אתה תדע שם, הכי הרבה אנשים מהמלון נמצאים במרכז. כשאתה רושם הערות, תרשום למה אני מזוזה. בסדר? בוא נראה. הוא יצא סופית? די, איזה אלף. סליחה. לא ציפינו. אתה יודע למה מלא פה עכשיו? שאמרת לכולם סגור. לא, בסדר, אני אומר, מה שבע סגור. תודה רבה, נחמד להכיר. למעלה? אם כבר אנחנו עוד פה למעלה, אז בוא. הנה, כבר רואים ערים. נכון, יוון מתקרבת. הנה, רואים כבר, בוא נראה מה אני צריך לקלוט. או שזה טורקיה. לא, אין מצב טורקיה. בוא נראה לסיפור, נראה את זה כמו שצריך יותר. טוב, עשינו סיור קומה 2, 3, 4 ו-5. בגלל רציתי לציין את הסיפון עכשיו, אבל בגלל שיש אורחות חזקות הם סגרו שם, ובצדק, שאנשים לא יעופו למים בטעות. אז מתי אנחנו בחדר מחכים ליוון, כבר רואים כמה האיים באופק, צד ימין של האונייה. וזהו בינתיים, ונמשיך קצת להמשך, נקווה שלרודוס נצא את הטיול, ויהיה כיף. המקסים מצא קליטה, אנחנו יודעים איפה אנחנו נמצאים, תראה בו, תכנס את... ה-GPS, בשעה טובה חזר לעבוד. תראה את המפה איפה? זה העיר רודוס. רגע, לא רואים. איפה אנחנו? בים. יש
לא רואים טוב. הנה, עכשיו רואים, יופי. אז אנחנו בנקודה הכחולה, רודוס ממש משמאלנו לפי המפה. נכון. לכאורה, סביר להניח שאנחנו נעגון פה. איך קוראים לנמל? נמל רודוס? העיר העתיקה של רודוס? זאת אומרת, אנחנו מתקרבים אליו, לאט ובזהירות. איזה מגניב לראות את עצמך בים? אוקיי. זהו? טוב, כן, עכשיו נצא את הנוף רגע. בפטוס, הוא גם לא יכול פתאום. אז כזה חלק זה עם החצובה הולך. בסדר? אתה רוצה להתקרב קצת? אם אני אבין נכון את המסלול, לקראת ההגינה, אנחנו נהיה עם הפנים לרודוס ועם הגב לטורקיה. שינוי פלאים החצובה כזה חלק, תודה לענים שעזר לקרוא אותה. הנקודה הזאת בים זה אנחנו ורודוס משמאלנו פה, כאילו מבחינת המיקום, וזה מה שרואים בחוץ, בגדול. עוד מעט יוצאים לטיול קטן רק לי. נראה לי זה שאלה של כולם, לא רק של הילדים.
שם לגמרי, זה פעם הראשונה מאז אתמול בסורם אנחנו עומדים במקום. וואלה, זהו, אז פינלון, עכשיו שרוב שלך לשירותים בלי לזוז. בדיוק, להתקלח את השירותים, עכשיו אתה יכול. בשנה מאז אתמול, באחת וחצי, עובדים במקום. שמע, יפה פה. איפה נעבור? פה? פה? בדרך כלל לוקחים אותנו הצידה כזה, אז אני לא יודע. אני רואה בערך. אמריקה? אתה של אמריקה? זה צמח שהוא צמח וזה בעצם דג חי, סוג של דג. ויש פה גם איזושהי הפתעה קטנה שאני אראה לכם. בואו. צבי וצביה על ידי האיטלקים נקבעו כהסמל של העיר רודוס פה. אם תסתובבו, תסתכלו על הרצפה, צבי וצביה. התרבות שלהם זה הרומאים, הם רצו לשים את השועל, את הזאב הרומאי שהתחיל את כל המיתולוגיה הרומית, שבעצם די מעותקת מהיוונים, כן? אבל אצלם הסיפור היה התחיל מאיזה זאבה שהיא הינומה, הם רצו לשים את זה פה, המקומים התנגדו, לא פתאום, פה זה לא רומא, פה זה יוון, צדקו, לכן במקום זה הם שמו את הצבי וצביה, ולמה צבי וצביה? כי הוא להתיישב פה, מצאו פה, המון נחשים. מה לעשות? צריך לגרש את הנחשים. הביאו צבי וצביה שיש להם קרניים כדי לגרש את הנחשים. דרך אגב, בפיניקית נחשים קראו להם רודה. אז יכול להיות שזה אחד הסימנים הראשונים למה קראו למקום בכלל רודוס. יכול להיות. אבל יש עוד סיבה. פשוט לא מכיר את היורו. יורו הכל. לא, יש לך פחית, פחית זה יורו אחד, שזה 4 שקלים עשה. סביר האמת. כן. זה אחר סביר. כן. יש לי נותן את עצמי. ראינו סרט ב-9D על רודוס. אני חייב להגיד שממש יפה היה, באמת, באמת מושקע. וממליץ, באמת. מיתולוגיה. חיכה פה, הנה הפגזים. קבוצה 10, בואו לכאן. בואו לעמוד פה, בצל. כולם פה, קבוצה 10. את התמונה הזאת יודע רודוס. למה הוא נקרא אמבואז? על שמו של הגרנד מאסטר אמבואז. ולפי השם אתם מבינים שזה שם צרפתי. מה לעשות? הכיתה הצרפתית שלטה על שאר הכיתות, ולכן רוב הגרנד מאסטרים היו גרנד מאסטרים מהכיתה הצרפתית. זה הבנייה הגאונית של ההוספיטלרי. זה השם, זה אורך החומה מסביב לכל העיר, 4.5 קילומטר. כשאתה רוצה לפרוץ פנימה לפה, עברת את החומה הזאת, סבבה, יש לך עוד חומה. על העמדות ירי למעלה. אוקיי? לא נגמר שם, תסתכלו למטה, כמו שהחבר'ה האלה נכנסו הקשת, יש עוד כמה כאלה, וזה פתחים סודיים שלהם שהם פותחים, יורים עליך, הולכים פנימה. אין לך סיפוס. לכן, והפגזים עשו לכאלה. אני מניח שזה כבר עבודה יותר מאוחרת. אתה מחכה לאלברט רגע? איזה יפה. זה בנוי בכוונה בצורה כזאת, כי ברגע שנגעת המנהרה הזאת אתה בעצם כלוא בפנים, ואז מלמעלה, אתם רואים פה? מלמעלה,
היה מלא מים. אוקיי? ושוב, תסתכלו על עמדות הירי. עכשיו שהגברת עומדת, יש... בחוץ, אלה השערים שמובילים לשם, אוקיי? אלה השערים שמובילים לשם, פותחים את השערים האלה ופורצים פנימה כדי להפתיע את האויב. גרים פה אחד. אוקיי, אז צריך, מסתכל על זה יפה. כן. מקום טוב לצלם בסרט. כן, זה יבא בעיניים. כן, כתבו לי מהבעיניים, זה פופו ממש טוב. כל יום מגיעים לבתי חולים האלה כ-2,000 איש. תבינו את סדר הגודל. לקבל, בתקופה היא, כן? לקבל שירותי רפואה. זה לא נגמר רק בזה, הם גם היו עוזרים לעניים, נותנים להם בגדים, נותנים להם אוכל עם פאסה. למה? יש כל הזמן התקפות נגד הממלכה הצלבנית. מצד הערבים, והם צריכים לוחמים, לכן הם פונים, המלכים הצלבנים פונים למנזר ובקשים מהם עזרה. לאט לאט עם הזמן המנזר, המסדר הזה משנה פאזה והם הופכים להיות לאבירים, נזירים, לוחמים. הם מתחילים לחקור את כל ארץ ישראל, הם מתחילים לחקור את כל המבנים המבצרים שהיו שם והם מנסים לחשוב איך הם יכולים לשפר את זה. ולאט לאט עם הזמן הם בונים בארץ 11 מבצרים בארסוף, בצפת, בכוכב הירדן, באקו ואם אני לא טועה אפילו באשדוד. הם בונים את המבצרים האלה כמו שראיתם פה משהו. אבל מה שכן מצליחים לעשות, מי שמצליח להוציא אותם מארץ ישראל זה אותו בייבירס, המלך הממלוכי, איש מאוד אכזר, את כל האנשים המקורבים שהוא כיסח להם בצורה רק בשביל להיות המלך, כי הוא חשד בכולם, אפילו את אשתו נגיד שהוא ירק, ארגן צלו, סולימן המפואר. סולימן המפואר בחור צעיר, מאוד אמביציוזי, מאוד שאפתן, גם מאוד חושב אחרת מחוץ לקופסה, הוא מגייס, מצליח לגייס לעצמו גם טכנולוגיה. מה זה אומר? הוא מגיע לפה, אחרי שהוא כובש את קונסטנטינופול, שהופכת להיות ו... האבירה... איסטנבול, איסטנבול. 1,000 חייל, יורה, תוקף, מאבד חצי מהספינות שלו, מאבד חצי מהחיילים שלו, לא מצליח. מאבד את הצבא שלו. ואז הוא לוקח צעד אחורה ופשוט סוגר אותם מסביב, שורף להם. הוא חוזר עם הכתב פנייה, הוא לא זה שהוציא לפועל שלו. הולכים בהתחלה להגיע למלטה, את מלטה הם מקבלים מהמלך קארל הגדול. מדריך הזה לפני 10 שנים היה אצלנו בווידאו. עכשיו משתמשים אותה על ידי האיחוד האירופי, היה אני. ברגע שאתם רואים, הנה תנין, תרימו את הידיים, אוקיי? שאני אדע ואני אספר לכם למה זה תנין, אוקיי? טוב, אנחנו נמצאים ברחוב שנקרא רחוב היפוטום, זה הרחוב של האווירים, פה הם חיו, ויש פה בניין שיש עליו את הדגל של צרפת, בניין של שגרירות צרפת, וזה בעצם... במקור זה היה, שימו לב איך הכביש פה פנוי מהאבנים האלה. מי יכול להגיד לי למה זה בנוי בצורה כזאת? בירידה וגם עם אבנים. כבוד, עוברים פה כרכרות, עוברים פה סוסים, כן? שלא יחליקו. זה הרעיון, אבל למה בירידה? כמעט. שימו לב לחלונות למעלה. אתה בלילה קם לעשות את מה שאתה עושה, מה אתה עושה אחר כך? ימי הביניים, אין ממש ביור. סורקים מהחלון. זה לא רק תנין אבל. אז מה זה הסיפור של התנינים האלה? אז ככה. זה לא רק תנינים. אם אתם זוכרים, הנמל פה למטה, מגיעים לפה, איך שהוא הצליח לשרוד את המסע לפה,
הגיע לפה לתוך המים, ברח החוצה, אתם זוכרים שבחפיר, אמרת לכם, היה מים? נכנס לתוך החפיר, חי שם. עכשיו הוא צריך לחיות, הוא צריך לאכול. לאט לאט הוא גודל. מה הוא יאכל? אין דגים. בני אדם, יפה. אז אנשים פחדו להתקרב לחפיר. המפלצת. שולח את הכלבים שלו שירחקו מסביב, מצטרף אליהם לאט לאט לתוך החפיר, מחפש בחפיר. הברז מים הזה. מקסים, מקסים. אתה רואה? טוב, תהנה. Who's the...